לייב עכשיו, היא כתבה לי. שלום וברוכים הבאים לערב שכולו זיכרון. מתן ומיזם יוצרים זיכרון, שיתוף עם מועצה דתית רעננה. יבואו כולם על הברכה. שהר הזיכרון יזכור במקומי. זה תפקידו. שהגן לזכר יזכור. שהרחוב על שם יזכור. שהבניין הידוע יזכור, שבית התפילה על השם יזכור, שספר התורה יזכור, שהדגלים יזכרו, התכריכים הצבעוניים של ההיסטוריה, אשר הגופים שעטפו הפכו אבק, שהאבק יזכור, שהאשפה תזכור בשער, שהשיליה תזכור, שחיית השדה ועוף השמיים יוכלו ויזכרו, שכולם יזכרו, כדי שאוכל לנוח. יהודה עמיחי. את הערב הזה תלווה רינה ויינטרופ כנרית. היא תפתח את הערב עם קטע מתוך רשימת שינדלר. בבקשה. תודה לפנינה. אנחנו נשמע את הקטעים שלה עוד בהמשך. בשנים שלאחר השואה, עוד טרום תקומתה של מדינה, כבר החל שיח נוקב אודות עיצוב זיכרון השואה. העם היושב בציון ראה בנרצחים היהודים רק קורבן, שאין בו כדי לשמש סמל ומופת. שורדי השואה, שהגיעו שבורים ורצוצים ארצה, גלמודים, יתומים, אחוזי שכול משפחתי נרחב, שכול בלתי נתפס, הם הגיעו חסרי כל, תרתי משמע, והתקבלו כאן כחרפת אדם. נתן אלתרמן אז מוציא בשיריו אמירות המהדרות את המורדים בגטאות, ומבחין בינם לשאר היהודים, אלו המובלים, שיריו אלו כמו יוצקים בטון נצחי בעיוות זיכרון השואה. אנשי רוח, יושבי הארץ, יוצאים נגדו וזועקים, לא היית שם, בזמן השמדת יהדות אירופה, בכבשן האש, ומי מאיתנו שלא היה בגולה לעת חורבנה, ולא עמד במבחן האישי העליון, הראוי הוא לרומם ולהשפיל? משכיל בעת ההיא, יידום. אפריל 1948, כשמלאו 5 שנים למרד גטו ורשה, עוד בטרם הוקמה המדינה, התפרסמה פקודת יום של ראש המפקדה הארצית בארגון ההגנה, ובה נכתב, ניצחונם בגטו, ניצחון האדם היהודי, היה למות בכבוד, בנשק ביד, ולא כצון מובל לטבח. אם יש משהו למענו לחמו מורדי הגטאות,
היה זה מתן דוגמה לנו במלחמתנו, הרי זו הוראה, פקודה, כי עלינו להילחם להשגת חירותנו. הריינו ממלאים את הפקודה ובנאמנות. למות בכבוד, עם נשק ביד. לא כצון מובא לטבח. זו הייתה ראשיתה של דרך שעיצבה את זיכרון השואה, שעיוותה את זיכרון השואה, שצלקה עמוק בבשר החי של השורדים, ואשר השפילה עד אפר אותנו, בני הדור השני, עיוות שדורש מאיתנו היום תיקון שורשי עמוק ורחב. הבית בו אני גדלתי היה בית שמח. היה בית עשיר ומלא אור. הלילות לא אחת היו חשוכים ועצובים. לעתים אף נשמע בהם נהי. זוכרת אני היטב שיחות טלפון כואבות. בני דודים מדברים. אלי ויזל הוא סופר מוערך, חתן פרס נובל. מי שהיה יועצו של נשיא ארצות הברית לענייני שואה ויהודים. אלי ויזל, שספריו הם תיעוד מצמרר לתקופה חשוכה בתולדות עמנו, מי שכתב את זיכרונותיו שלו והעלה על הכתב את סיפורי משפחתו הקרובה. אותו אלי ויזל הוא חלק מאותם לילות חשוכים בביתנו. אלי היה מתקשר מאמריקה הרחוקה לאבא אלי שלי, בני דודים שחלקו ילדות, חלקו סבא וסבתא, חלקו דרך, מלחמה, אובדן, קטסטרופה, ונותרו אחריה, משוטטים בעולם של ריק, עם חיפוש ותהייה למה נשארתי. אז את שיחות הטלפון שלהם בלילות אני לא אשכח. שם שמעתי את אבא זועק לו לאלי, מה יוצא לך מכל מה שאתה כותב? שמה אתה מעלה על הכתב את כל מה שעברנו? אתה באמת חושב שההורים שמחים בזה? האחים שלנו, סבא וסבתא, כולם, הם צריכים את זה? ואני ילדה צעירה. אני רק מקשיבה, אבל כנראה היטב קולטת. עברו השנים והקולות האלה ממני לא מרפים. בסופו של דבר, תודה לך דוד אלי שכתבת, תודה שהותרת לנו את זיכרונותיך. היום אנו יודעים שללא כתיבתך, וללא כתיבתם של מיליוני שורדי שואה, רבים נוספים, לא היינו יכולים להתחיל לבנות את תפיסת העולם על מהות זיכרון גבורת קורבנות השואה וסוגדיה. מה בדיוק עלינו לזכור? כיצד נתייחס לאמירות של שחרור? האם הגיע רגע או יגיע פעם רגע לשחרר? אלו כבר שאלות לערב אחר. אבל אין לי ספק שכל זמן שמתהלכים בינינו קולות, המביטים על הקדושים כמי שהלכו כצון לטבח, איננו רשאים להרפות. לא נסתיימה מלאכת עיצוב זיכרון השואה. לפעמים כך נדמה לי, אנו רק בראשיתה. לפיכך אנו, מהדור השני, השלישי והרביעי, מוכרחים להמשיך בעיצוב הזיכרון, למען דיוק גבורתם. ומכאן נולד גם ערב זה, אור ליוד בטבת, יום בו החל המצור על ירושלים, יום שנקבע כיום הקדיש הכללי לקדושי השואה. אני רוצה להזמין שוב את הכנרית פנינה ויינטרופ לקטע נוסף. פנינה, בבקשה. ערב טוב. הקטע הבא הוא שירו של ליאונרד כהן, Dance Me to the End of Love. השיר הזה נחשב כשיר אהבה, אבל די בטעות, כי ליאונרד כהן בריאיון שעשה לרשת מוכרת בקנדה, סיפר על השיר שהמקור שלו היה המחשבות שלו על השואה. בזמן השואה, מה שליאונרד כהן
מספר שם בריאיון זה שהיו מנגנים, היו מבקשים מקוורטטים, מכנרים, מאנשים שמנגנים לבוא ולנגן בזמן שהיו שורפים את חבריהם. והשיר הזה יש בו משהו מאוד דיסוננטי. מצד אחד יש בו איזשהו מנגינה, מנגינה כזאת כיפית וריקודית, ומצד שני יש בו מילים לא פשוטות. בואי נרקוד לכינור הבוער. יש שם תזכורת על בבל, על העניין של חורבן. ומצד אחד באמת יש את המקום הזה, ומצד שני יש את החיים ואת החיות ואת התרבות שהשאירה באמת את היכולת לשרוד. אז ככה בחרנו בגלל זה בשיר הזה, ואני אשמח לנגן לכם. Thank you.
תודה רבה לך, פנינה. הרב דוקטור עידו פחטר, רב קהילת ישראל הצעיר ברמת פולג בנתניה וראש מיזם תכלת. הרב פחטר על זיכרון כמכונן זהות. בבקשה. תודה רבה וערב טוב, ותודה על ההזמנה גם למרטין וגם וגם לציפי ולמתן על הזכות להשתתף בערב המיוחד הזה, שמאחד לנו את עשרה בטבת עם יום הקדיש הכללי. כשאנחנו מדברים על זיכרון, אז ישר זרק אותי לסיפור של אברהם אינפלד. אברהם אינפלד, אני מניח דמות מוכרת להרבה פה מהצופים איתנו, אברהם אינפלד הוא אחד מהדמויות החינוכיות, המחנכים המרכזים והחשובים היום. הקים, ייסד את תגלית בין היתר, ועוד מפעלים, ארגון הלל עמד בראשו. הוא באמת איש חינוך לאלה או לאלה, נושא נאומים ומדבר על, מדבר על חינוך יהודי ברחבי העולם כולו. וכשאברהם אינפלד מדבר על זהות יהודית, הוא מתחיל את זה עם הסיפור על אבא שלו. כשהוא היה צעיר, אברהם אינפלד גדל למשפחה של מדענים, פיזיקאים וכן הלאה. דוד שלו היה משהו מאוד, מאוד בכיר, היה מישהו מאוד בכיר בלימודים האקדמיים, וככה גם אבא שלו, והיה רק טבעי שאברהם עצמו, הילד הצעיר, ילך וילמד מדע. וכשהוא הגיע לגיל שהוא כבר צריך ללכת לאקדמיה, אז באופן טבעי אבא שלו רשם אותו, גרם לו להירשם ללימודי פיזיקה. בהרצאות שלו אברהם אינפלד מספר שהוא הלך ללמוד פיזיקה, אבל כבר ביום הראשון, לא ניכנס למה, הוא הבין שזה לא בשבילו, הוא הלך ונרשם ללימודים דווקא להיסטוריה יהודית, Jewish history. הוא למד את זה באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא הודיע לאבא שלו שהוא החליט להמיר את הפיזיקה בהיסטוריה יהודית, ואחרי כמה זמן הוא מתאר שהוא מקיבל איזה מברק קצר מאבא שלו, שישב בארצות הברית, לא היה אז אימייל, לא וואטסאפ, הוא קיבל את המברק הזה קצר. והוא כבר הבין מהאופי של המברק שאבא שלו מאוד כועס עליו. צפה לו עתיד מזהיר במדע. אבל אז הוא פותח את המברק, והוא מסתבר, קורא את מה שאבא שלו כותב לו, ומסתבר לו שאבא שלו לא כועס עליו. אבא שלו כועס על האוניברסיטה. ומה אבא שלו כותב לו שם? אבא שלו כותב לו שהוא לא מצליח להבין איך באוניברסיטה העברית בירושלים מלמדים היסטוריה יהודית. ומדוע? וזה מה שאבא שלו טוען. ליהדות אין היסטוריה. ביהדות יש זיכרון. ואברהם אינפלד אומר שהוא, כשהוא היה צעיר שם, כשהוא למד באוניברסיטה, הוא לא הבין. מה זאת אומרת? אין לנו היסטוריה ויש לנו זיכרון. הרי היסטוריה וזיכרון זה אותו דבר. הזיכרון מבוסס על ההיסטוריה. אבל אברהם אינפלד אמר שכאשר הוא גדל ולמד יהדות, ודיבר על יהדות ולימד יהדות, הוא הבין את ההבדל ביניהם. אני רוצה לצאת איתכם למסע לא ארוך, דרך מקורות, דרך סיפורים מקראיים, כדי בדיוק לחדד את ההבדל הזה, שבין היסטוריה ובין זיכרון. מדוע ליהדות יש זיכרון ואין היסטוריה? את האמת היא שאני לא הייתי צריך לעשות את העבודה הזאת. מי שעשה את העבודה הזאת כבר בעבר היה היסטוריון, אם אפשר לקרוא לו היסטוריון לאור מה שאנחנו אומרים, אבל ההוגה היהודי החשוב יוסף חיים ירושלמי. יוסף חיים ירושלמי שחי בארצות הברית, כתב ספר שהיו לו השפעה אדירה על החשיבה, על תפיסת היהדות, את עצמה, על ההבנה של אומות העולם את היהדות. הוא כותב ספר ששמו זכור. ושם יוסף חיים ירושלמי עומד על נקודה מאוד מאוד מעניינת. מהו הפועל שחוזר על עצמו שוב ושוב בתורה יותר מכל פועל אחר? מהו הביטוי הזה שחוזר על עצמו? פעולה שחוזרת על עצמה שוב ושוב במקרא, ולא מצאנו כדוגמת הדבר הזה שום דבר אחר. טוען ירושלמי שזה השורש זין כפריש, לזכור. ויזכור, תזכור, זכור, זכור,
בהמון המון צורות התורה עצמה חוזרת על הפועל הזה. ליתר דיוק, הוא מונה ומגיע למספר שקרוב ל-100. 100 פעמים בתורה הדבר, הפועל הזה מוזכר. אם אתה הולך לתנך כולו, זה מוזכר 169 פעמים. לזכור ולזכור ולזכור. וכאן מגיע ירושלמי לתובנה, שבאמת המהות היהודית, על פי התורה ועל פי המקרא, זה עיצוב הזיכרון. ומה ההבדל בין זיכרון לבין היסטוריה? מה ההבדל בין זיכרון לבין לספר רק או לתעד את מה שהיה בעבר? אני רוצה לשתף איתכם את הדף, איזה דף שהכנתי, לא ארוך, אבל שיכול להסביר לנו ולראות את ה... ולהסביר את ה... להעיר את הדברים בצורה כמו שירושלמי כתב עליה, וכמו שאפשר לפתח אותה ולראות לאורך המקרא כולו. טוען ירושלמי את הדברים הבאים. מקום מספר אחת. עיקרו של הספר הזה, ספר זכור, הוא ניסיון להבין את מה שלפנים נראה בעיניי כפרדוקס. שבעוד שהיהדות בכל הדורות לא חדלה לתהות על משמעותה של ההיסטוריה, ההיסטוריוגרפיה עצמה לא מילאה אצל היהודים אלא תפקיד שולי לכל היותר. ותכופות לא מילאה תפקיד כלל. ובעקבות זאת, בעוד שזיכרון העבר היה תמיד גורם מרכזי בהתנסות היהודית, הרי לא היה ההיסטוריון משמרו העיקרי. פרדוקס. עם ישראל חי על היסטוריה, אבל הוא מעולם לא כותב היסטוריה. עם ישראל מספר סיפורים, מלמד, מדבר על מה שהיה בעבר. אבל מי הגיבור התרבותי שלו? זה לא זה שמספר סיפורים על מה שהיה בעבר. זה לא אותו היסטוריון שחוקר ובודק ורושם אילו אירועים היו בדיוק אז. מי שרוצה לראות את זה, יכול לפתוח את ההגדה של פסח. בהגדה של פסח, כשאנחנו מדברים שם על יציאת מצרים, מה אנחנו אומרים? אין לנו שם כרוניקה שמתארת לנו בדיוק מה היה שם ואיך האירועים השתלשלו. אנחנו מספרים על מה שהיה, אבל אנחנו מחסירים המון פרטים. אנחנו לא מציגים את זה בצורה כרונולוגית. לא מציגים את זה בצורה שבה כל מחקר אקדמי היה מציג את הדבר הזה. משה רבנו לא מוזכר. ועוד כהנה וכהנה דברים נמצאים שם בצורה ספרותית כזאת או אחרת, לא באופן מסודר שאומר לך, הנה עכשיו למדת מה היה בדיוק ביציאת מצרים. וזה סמל לכל היהדות כולה, אנחנו מדברים על היסטוריה, אבל אנחנו לא כותבים היסטוריה. אומר ירושלמי, זה פרדוקס, איך אפשר להבין את זה? והנה התשובה של ירושלמי. זיכרון איננו היסטוריה. היסטוריה היא העובדות. היסטוריה היא מה שקרה אז. כשאני כותב היסטוריה, כשאני חוקר היסטוריה, כשאני לומד היסטוריה, אני, הישות שלי חוזרת אל מה שהיה בעבר. ואז אני מנסה לקרוא את האירועים שהיו שם, במקום אחר, בזמן אחר, לאדם אחר. לימוד היסטוריה זה לימוד של אחרות. כמו שתמיד אוהבים להגיד באנגלית, היסטוריה, history, his story. זה משהו שקרה שם. התודעה היא של אחרות. זיכרון, memory, מתחיל עם ה-M-E, me. זיכרון זה לא לדבר על מה שהיה שם למישהו אחר במקום אחר בזמן אחר. זה לקחת את המאורעות ולהחדיר אותם בעיצוב התודעה שלי היום, כאן ועכשיו. בזמן הזה, לאדם הזה, הפרטי, אני, במקום הזה שבו אני חי. כמובן שזיכרון מבוסס על היסטוריה. זיכרון מבוסס על עובדות שקרו. התוכן לפעמים הוא אותו תוכן. אבל בסופו של דבר התודעה היא אחרת. האם יש תודעה של זרות ואחרות שמרחיקה את זה, או תודעה שלוקחת את זה למקום שלי היום? לכן, לדעת ירושלמי, זיכרון הוא כל כך אלמנט חשוב בתודעה היהודית. כי רק באמצעות הזיכרון אני מחבר את ההיסטוריה כולה לידי סיפור. רק על ידי הזיכרון אני הופך מהוראות שקרו על תקופות שונות, לאנשים שונים, אני יכול לחבר מזה סיפור אחד. אומר ירושלמי, שם היהדות ידעה למצוא את אלוהים. שם היהדות ידעה לראות את טביעות האצבע של אלוהים. אלוהים
בפילוסופיה היוונית, נמצא מאחורי תופעות הטבע, מאחורי החוקים שבטבע. אתה חושב, מאיפה הגיעה כל החוקיות הזאת, כל המורכבות הזאת של הבריאה, ואתה אומר, יש מישהו שיצר את זה. אבל ביהדות טוען ירושלמי, ההתגלות של אלוהים היא לא דרך הטבע, דרך הביטויים, דרך העובדות. הגילוי של אלוהים מופיע דרך צירוף העובדות לכדי מאורעות. כי רק כשאתה מחבר את האירועים אחד לשני, אתה יכול לגלות משמעות, אתה יכול לגלות כיוון, אתה יכול לגלות דרך. כשאתה מסתכל על חוק המשיכה, אתה לא רואה שם אלא החוכמה הגדולה של מי שברא את זה. אבל כשאתה מסתכל על מאורעות היסטוריים, על דברים שקרו לאורך הדרך ואתה מצליח לחבר אותם בזיכרון אחד, אז בסופו של דבר אתה מצליח לגלות שיש כאן מגמה ויש כאן תכלית, ויש כאן כיוון, וזה לא רק כוח אלא וקטור, זה משהו שמוביל למקום מסוים. שם נמצאות על פי היהדות או הירושלמי טביעות האצבע של אלוהים. ולכן התורה כל כך מצווה, לא ללמוד היסטוריה כעובדות, כמדע, כדברים פרטיים שקראו במקום אחר, אלא לקחת את הכל ולעצב אותו לכדי סיפור שהולך איתך, שחודר אליך. שם טביעות האצבע של אלוהים, בתוך הסיפור. אני רוצה לטעון בפניכם, ואולי עכשיו נהפוך את הדברים לאקטואלים קצת, למה שאנחנו אקטואלים, כן, לפרשת השבוע שלנו. אולי זה הסיפור בעצם שאנחנו יכולים לראות בעולמו של יוסף. כשחשבתי איזה פרשה, או מה מתוך התורה, אנחנו יכולים ללכת ולהמחיש את הביטוי הזה של מהות הזיכרון, האמת היא, הייתי יכול לקחת את זה כמעט מכל מקום. כל התורה כולה, כמו שאמר ירושלמי, קרוב ל-100 פעמים מדבר על זיכרון. ואפשר לראות את זה כמעט בכל פרשה, אבל היות שאנחנו עוסקים כעת בסיפור הזה של יוסף, אני רוצה להראות לכם, אולי להציע גם איזו פרשנות מסוימת, כדי להסביר את אחת השאלות, את אולי אחת החידות הגדולות ביותר שיש בכל הסיפור של יוסף. אין פרשן שלא שואל את עצמו את השאלה הזאת. מה יוסף רוצה? יוסף שנמצא שם במצרים, משנה למלך פרעה, מגיעים אליו האחים משלו. לכל אורך השנים הללו, יוסף, כשהוא היה מלך, משנה למלך, הכל היה פתוח בפניו. הוא לא שיגר ולו פעם אחת מכתב לאביו להגיד לו, אני חי. שום דבר. לא היה שום קשר עם משפחתו, שום דבר. וברגע שהאחים מגיעים אליו ומשתחווים לו, פתאום יוסף מתחיל להתנהג מוזר. ואז אנחנו מצפים, אתה רוצה להחליט אם להתנכר אליהם או לא, אבל תחליט, ומה יוסף עושה? מתחיל בתוך איזה מהלך שמאשים אותם בריגול, והוא רוצה את בנימין, ורק אחרי בנימין, עד שמגיע הפרשה שלנו, והיגש אליו יהודה, והוא מתפרק ולא יכול, ואז הוא מתוודע אליך. כל הפרשנים שואלים, מה יוסף רוצה? מה אתה רוצה? להתנקם באחים שלך? אם אתה רוצה להתנקם באחים שלך, יש דרכים טובות יותר. אתה רוצה להעביר אותם תהליך של תשובה, יש פרשנים אומרים? גם יכול להיות. אבל אני רוצה להציע בפניכם, על פי מה שאמרנו, על התפיסה הזאת של הזיכרון, אני רוצה להציע לכם פרשנות אחרת, שלדעתי היא עומק פשוטו של מקרא. בואו נראה מה קורה כאן. כאשר האחים מגיעים אל יוסף, מה הולך שם בסיטואציה הזאת? בראשית מבית. ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. ויבואו אחרי יוסף וישתחוו לו אפיים ארצה. התגובה הראשונה של יוסף כאשר הוא רואה את האחים שלו משתחווים לו, ויער יוסף את אחיו ויקירם, הוא מכיר אותם, ויתנקר אליהם וידבר אליהם קשות. ויאמר אליהם, מאין באתם? ויאמרו, מארץ כנען נשבור אוכל. התגובה הראשונית של יוסף היא תגובה של מישהו שהוא מסוכסך, מישהו שכואב, מישהו שכועס עליהם על מה שהם עשו לו, ולכן ישר הוא מתנקר אליהם. הוא מדבר איתם כאילו הוא לא מכיר אותם. מאין באתם? כאילו הוא לא יודע. ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו. ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם, ויאמר עליהם מרגלים אתם לראות את ערוות הארץ בתם, ומכאן מתחיל כל הסיפור שאנחנו מכירים. בהתחלה יוסף מתנקר, מתנהג כאילו הוא לא מכיר אותם, אבל אז משהו משתנה. המקרא מדבר על כך שהוא זוכר את החלומות אשר חלם, ואז הוא מתחיל את כל הסיפור עם המרגלים אתם, והוא רוצה שיורידו לו את בנימין, וכמעט שברון לב לאבא שלו, וכל הסיפור שהוא משאיר את שמעון, וכל המהלך הזה.
מה הקשר בין התוכנית של יוסף לבין מה שקראנו כאן? אומר הרמב"ן באופן פשוט. יוסף רוצה, הוא זוכר את החלומות, פתאום הוא נזכר בחלומות שלו, הוא רואה שמשתחווים לו, יוסף רוצה להגשים את החלומות. כל התוכנית הגדולה הזאת של יוסף זה לא להחזיר אותם בתשובה, זה לא להתנקם בהם, אלא לממש את החלומות שלו. אתם יכולים לקרוא אחר כך ברמב"ן, אבל הוא מסביר את זה כך, כאשר הוא רואה את האחים שלו משתחווים לו, הוא אומר יפה מאוד, החלום הראשון התגשם. מה זה היה החלום הראשון? שיש לי אלומתי, גם ניצב, והנה תסובנה אלומותכם ותשתחווינה לאלומתי. כל האחים משתחווים לי. זה חלום ראשון מתגשם. אבל יש חלום שני. הנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. יוסף אומר, אני רוצה להגשים, על פי הרמב"ן, את החלום השני. ולכן הוא עושה את כל התוכנית הזאת כדי להביא את בנימין, ובסופו של דבר גם אבא שלו ירד, שכולם בסופו של דבר השתחוו לו והתממש. החלום ככה טוען הרמב"ן, זה התוכנית הזאת של יוסף. מי שקורא בפשט את הרמב"ן רואה כאן דברים מאוד תמוהים. זה הסיפור. איזה בן אדם שרוצה להגשים את החלומות שלו, לכן הוא עושה את כל התוכנית, לכן הוא גורם שבלון לב לאבא שלו שיורידו את בנימין, לכן, מה קורה פה? למה לא הקשמת את החלומות קודם? מה פתאום קורה לך יוסף שעכשיו אתה הולך ומעביר אותנו פרקים שלמים רק כדי שתגשים את החלומות שלך מילדות? מי שקורא בפשט את הרמב"ן מתקשה להבין את ההיגיון שעומד מאחורי הדברים. אבל אני חושב שהרמב"ן באמת נותן לנו כאן את עומק פשוטו של מקרא. כי באמת המקרא מדבר על כך שיוסף מתחיל את התוכנית שלו אחרי שהוא זוכר. הוא זוכר את החלומות אשר חלם. למה? עד עכשיו הוא לא זכר אותם? עד עכשיו הם לא היו אצלו בתודעה? מה קורה כאן? התשובה היא פשוטה לעניות דעתי. יוסף עבר שינוי. יוסף שעומד כאן כמשנה למלך מצרים, זה לא אותו יוסף שקראנו עליו. כאשר מוצאים אותו מן הבור והוא פותר לפרעו את החלומות, ופרעו רוצה למנות אותו למשנה למלך מצרים, הוא לא רק לוקח אותו ושם אותו כמשנה למלך שאחראי על כל היבול לחלוקת האוכל. מה הוא עושה לו? אנחנו קוראים בתורה, בראשית מ' א', וישלח פרעו ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור, ויגלח ויחלף סמלותיו. דבר ראשון, מגלחים אותו, מחליפים את סמלותיו ללבוש מצרי. הוא גם, ויגלח, הוא גם כאן נראה בפנים כמו מצרי. מה הוא עושה אחר כך? אחרי שהוא ממנה אותו למלך, למשנה למלך. ויסר פרעו את הבתו, והיה על ידו, ויתן אותה על יד יוסף, נותן לו טבעת. וילבש אותו בגדי שש, וישם רביד הזהב על צווארו, בגדים של מלכות, רביד זהב, טבעת. לא רק זה שהוא משנה את דמותו, שהוא מגלח אותו, גם משנה לו עכשיו את כל הבגדים. מה הוא עושה עוד? ויקרא פרעו שם יוסף, צופנת פענח, משנה את השם שלו. ומה הוא נותן לו? את אסנת בת פוטיפרה הכהן לאישה. למה פרעו עושה את כל הדבר הזה? למה הוא מחתן אותו, מחליף את שמו? התשובה פשוטה, פרעו רוצה לשנות את זהותו של יוסף. יוסף היה עד עכשיו איש עברי, פרעו רוצה למנות למלך משנה למלך מצרים, מישהו שיהיה מצרי. אתם זוכרים את המדרש בזכות מה נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו את שמם, שלא שינו את לבושם? כל הדברים הללו בדיוק זה מה שפרעו עשה ליוסף. הוא שינה את כל הצורה החיצונית שלו, את השם שלו, את האישה שלו, למה? כדי שינטוש את דמותו הקודמת, שישכח את מי שהוא היה ויאמץ זהות מצרית. זה יוסף. איך אני יודע שזה קרה? פשוט, ליוסף נולדים שני ילדים. וליוסף יולד שני בנים בטרם תבוא שנת הרעב, ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, למה? כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי. יוסף אומר את זה במילותיו שלו. שכחתי, נשני, השכיח אותי. עזבתי את הזהות הקודמת שלי. אני עכשיו צופנת פענח. אני לא מי שהייתי. ונולד ילד שני כי הפרני אלוהים בארץ עוני, ועכשיו אני גדל ומתבסס פה במצרים. זאת הייתה הזהות של יוסף. לכן משעה שהוא עלה כמשנה למלך מצרים, הוא לא שלח אפילו מכתב אחד להודיע לאבא שלו שהוא חי. כי הוא התנתק מהמשפחה שלו. כי הוא ידע שכדי להיות משנה למלך, הוא צריך לוותר על זהותו הקודמת ולאמת זהות מצרית. מתי כל התוכנית משתנה? כאשר פתאום מגיעים האחים ומשתחווים לו. מה זה מעורר בו?
זה שהאחים משתחווים לו בסדר, בהתחלה הוא מתנכר אליהם, הוא הילד הכועס. אבל אז אומרת התורה, ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם. מה הכוונה שהוא זוכר את החלום אשר חלם? תמיד הוא ידע, תמיד זה היה אצלו. פעולת הזכירה של יוסף היא פעולה שמכוננת בו זהות אחרת. כאשר אני זוכר משהו, אני לא רק יודע מידע, אלא האישיות שלי מושפעת בעקבות הידע הזה, בעקבות המידע הזה, בעקבות הזיכרון הזה. אני מקבל זהות אחרת, חדשה. זיכרון החלומות מעורר ביוסף את הזהות העברית שלו. הוא כבר מבין שהוא לא בדיוק משנה למלך מצרים המצרי הזה, אלא יש בו זהות אחרת שדורשת שהוא יבטא אותה. וזה מגיע על ידי זיכרון החלומות. בא הרמב"ן ואומר, כל התהליך של יוסף זה היה להגשים את החלומות, ואם אנחנו מסתכלים על זה בצורה הזאת, כשמבינים ככה את הזיכרון של החלומות, אנחנו מבינים למה יוסף רצה לממש אותם. לא כי הוא סתם מגלומן, איזה בן אדם שיש לו שגעון גדלות, והוא רוצה שכולם ישתחוו לו. המבחן שיוסף עושה כאן עם האחים, זה לא בשביל האחים. זה לא כדי לעשות משהו בהם, אלא כדי לגלות משהו בעצמו. לברר את הזהות שלו. אם החלומות שהיו לו מעבר התגשמו, מה זה אומר? שזה הזהות שלו. שזה חלק מהסיפור שלו. אתה חשבת שהתנתקת שזה לא הסיפור שלך יותר? תדע לך עכשיו שאתה זוכר ואתה רואה איך את הדברים מתממשים לנגד העיניים שבאים ומשתחווים אליך, אתה מבין שהחלומות הם חלק מהסיפור שלך, זה חלק מהזהות שלך. ולכן אתה לא יכול להתנתק ממשפחתך, אתה לא יכול להגיד נשני אלוהים את בית אבי ואת כל המלי, אתה לא יכול להגיד את זה, זה חלק ממי שאתה. הזיכרון מוביל כאן לאימוץ זהות או לחזרה לזהות העברית שלו. וכל המסע שלו אחרי בנימין ואחרי יעקב ואחרי כל האחים שיבואו והתגשמו החלומות שלו, זה מסע לבירור העצמי. יוסף באמת חוזר, זוכר ומקבל את הזהות העברית שלו החדשה, ומי שיסתכל בפרשה שלנו בויגש יראה שככל שיוסף הופך בחזרה להיות יותר עברי, ככה הוא יותר מתרחק מפרעו ומבית פרעו וממצרים. למעשה, זה הסיפור הגדול של יוסף, החזרה אל הזהות באמצעות הזיכרון. אתם יודעים מה? בעצם למעשה, זה בדיוק ככה התחיל גם הסיפור אצלו בעלייה לבית פרעו. כיצד התחיל הסיפור שהוא מתמנה למלך מצרים? בדיוק על ידי אותו מוטיב. בראשית מהם, סוף פרשת וישב. כאשר הוא פותר לשר המשקים את החלום שלו, מה הוא אומר לו? כי אם זכרתני איתך, תזכור אותי איתך, קח אותי איתך, והזכרתני אל פרעו, כי גונוב גונבתי מארץ העברים. ואיך מסתיימת בפרשת וישב? ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו. סיפור כניסתו של יוסף אל בית פרעו, מגיע בעקבות אי זכירה ושכחה, וזה בדיוק מה שקורה ליוסף אחר כך בבית פרעו, אי זכירה ושכחה. והחזרה לזהותו, זה מגיע על ידי זיכרון החלומות. וזה כל הסיפור כאן. זה בדיוק מהותו של הזיכרון. לא להיות עם טראומות מהעבר, וכל הזמן לחזור אליהם, אלא להצליח לקחת את הטראומות ולבנות איתם יחד את הזהות הנוכחית שלך, עכשיו, לבנות מהחיים שלך סיפור, לא להשאיר את זה משהו מנותק, להפוך את זה לרצף אחד שמעניק לך זהות. אני תמיד עושה את המבחן הזה לאנשים, הרבה פעמים אני עושה את זה אצלי בקהילה. אני אומר להם, דמיינו שעכשיו מגיע לכם מישהו ואומר, תגידו לי את החלום הכי רטוב שלכם, ואני מגשים לכם אותו על המקום. אבל יש לי תנאי אחד. שדקה אחרי שאני מגשים לכם את החלום ואתם נמצאים בגן עדן שלכם, דקה אחר כך אני עושה ככה, ואתם שוכחים את כל מה שהיה. לא נשאר כלום. האם אתם תרצו את הדבר הזה? האם תסכימו ללכת למה שרוצים, שמה שמעניקים לכם? אם אנחנו חושבים על זה, אז אנחנו מבינים שלא משנה מה אנחנו חווים, אבל אם אין לזה אחר כך זיכרון, אם זה לא הולך איתנו, אם זה לא צועד איתנו, אז מה עשינו? התודעה של האדם מתחילה כאשר הוא יכול גם לזכור, זיכרון מגיע עם תודעה, כאשר אני מודע לעצמי,
כאשר אני יכול לקחת משהו איתי, חוויות איתי, להמשיך איתם לאורך הדרך. הזיכרון זה כמו תרמיל שאני הולך איתו, והוא מעצב את זהותי כל הזמן. זה לא משהו שקרה בעבר. ההנאות, החוויות, כל הדברים שנמצאים איתי בזיכרון, זה מי שאני עכשיו. זה בונה את האישיות שלי, את הזהות שלי. זה בעצם הסיפור שלי. לכן הזיכרון הוא כל כך משמעותי, לא רק במישור הפרטי, כמו שאנחנו רואים אצל יוסף, שבונה את הסיפור שלו, אלא בעצם לאורך כל המקרה כולו. כאשר משה רבנו מביא את עם ישראל אל הארץ, כאשר הם נמצאים רגע לפני הכניסה לארץ, משה עובד בדיוק על דבר אחד, על לעצב את הזיכרון בצורה הנכונה. ולכן תראו פסוקים שהוא מדבר עליהם בספר דברים, כיצד הוא לוקח את מאורעות העבר והופך אותם למה שהוא חי אצל הדור הנוכחי. ונזכור, הדור שעומד עם משה בכניסה לארץ, זה לא הדור שיצא ממצרים. זה לא הדור שעמד עם מרגלות הר סיני. אבל תראו את הדברים שמשה אומר להם במקום מספר 7, דברים פרק ה', ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר אלוהם, ויאמר עליהם, השם אלוהינו קראת עמנו ברית בחורב. לא את אבותינו קראת השם את הברית הזאת, כי איתנו, אנחנו, אלה, פה, היום, כולנו חיים. פנים בפנים, דיבר השם עמכם בהר מתוך האש. אתה קורא את זה ותמה, זה לא אותו דור שעמד שם, היה צריך להגיד, הברית נחרטה עם אבותינו, הוא אומר משה רבנו, לא. אני רוצה לקחת את מעמד הר סיני ולהוציא אותו מדי הסיפור ההיסטורי, של להגיד שזה קרה אז, לא. הסיפור הזה קרה לנו, איתנו, עמנו דיבר השם. אתה לוקח איזה משהו, שהיה קולקטיבי של העם היהודי, ואתה הופך את זה לחלק מהסיפור שלך. גם כאשר האדם שמביא ביקורים לבית המקדש, שהוא מדבר על יציאת מצרים, לא על מעמד הר סיני, אומר בדיוק את אותם דברים, ושימו לב, זה בדיוק הטקסט שאנחנו מדברים עליו בהגדה. כשאתה מביא את הביקורים, אתה אומר, וענית ואמרת לפני השם אלוהיך, הרמי עובד אבי, וירד מצרימה. הוא ירד מצרימה. הוא ויגור שם במתי מעט. הוא ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. אבל ויראו אותנו המצרים ויענו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, ויר את עוניינו ואת לחצנו, ויוציאנו אדוני ממצרים, ויביאנו למקום הזה. הסיפור של יציאת מצרים, כאשר הוא היה אצל הרמי עובד אבי, זה היה הוא. אבל כאשר אתה מגיע לשיעבוד ולגאולה, אתה מדבר כבר עליי, על עצמנו, על הזיכרון הקולקטיבי, כאילו אני הייתי שם. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. תהפוך את הסיפור ההיסטורי לזיכרון. לכן טוען ירושלמי, יוסף חיים ירושלמי. זה סיפור שחוזר על עצמו לאורך המקרא כולו. קח את המידע הגדול על מה שאתה יודע על העם היהודי, על מה שקרה לאבותינו. תוציא את זה מדי ההיסטוריה, תכניס את זה לידי זיכרון. זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגד חזקניך ויאמרו לך. הפסוק הזה מלמד אותנו מפרשת האזינו, איך הופכים היסטוריה לזיכרון. היסטוריה אתה לומד בפקולטות להיסטוריה יהודית. היסטוריה אתה לומד בבית ספר. היסטוריה אתה לומד בספרי היסטוריה. איפה אתה לומד זיכרון? איפה אתה מקבל זיכרון? שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. כאשר אבא או אמא מספרים לילד את חוויית החיים שלהם, את מה שהם עברו, הם לא מספרים לו היסטוריה. אתה לא יודע היסטוריה משפחתית. אתה מקבל דבר שהוא גדול מכך. אתה מקבל מהם את הסיפור. איזה סיפור? את הסיפור שלך. מה שקרה להורים שלך, זה חלק ממה שמעצב את הזהות שלך היום, ולכן זה זיכרון. על את העובדות אתה תלמד בספרים, אצל מרצים, אצל פרופסורים. אבל את הזיכרון אתה תגדל מההורים שלך. ולכן כדי שאדם לא יהיה תלוש, כדי שאדם יהיה באמת מחובר לזהותו, הוא צריך לדעת את הסיפור שלו. והסיפור שלו מתחיל לא בו, אלא עם ההורים שלו, ועם הסבא וסבתא שלו, ועם כל ההיסטוריה שלו, וגם עם העם שלו. כאשר הוא חי את זה, הוא הופך את זה באמת לסיפור שלו. ככה הבאתי לכם את המילים המרגשות של שי עגנון, שהוא פותח את הנאום שלו בקבלת פרס נובל, איך הוא פותח את הנאום, המילים המפורסמות, מתוך קטסטרופה היסטורית, שהחריב טיטוס מלך רומי את ירושלים וגלה ישראל מארצו, נולדתי אני באחת מערי הגולה.
איפה הסיפור של שי עגנון מתחיל? בחורבן ירושלים. 10 בטבת, תחילת המצור. מכל הסיפור הגדול הזה, אני הגעתי לעולם. כי כל מה שקרה בקולקטיב של עם ישראל, זה בעצם הסיפור שלי. זה בעצם הזהות שלי. אם פתחתי עם יוסף חיים ירושלמי, אני רוצה לסיים עם הפרק האחרון של הספר שלו. ירושלמי מעביר ביקורת על תפיסת הזיכרון היום בעולם המודרני, ובייחוד ביחס לשואה. אומר ירושלמי שהיום בעולם המודרני, בעולם המערבי, אנחנו יודעים יותר מאי פעם על עברנו. אבל ככל שאנחנו יודעים יותר על עברנו, כך אנחנו פחות יודעים את עצמנו. כי בעולם המערבי העבר הפך לסוג של מדע, מדעי ההיסטוריה, היסטוריה יהודית, עולמית, כללית. לומדים את זה כדבר שקרה אז. וככל שאנחנו הופכים את זה למדע, ככל שאנחנו הופכים את זה לעובדות שאפשר להתווכח עליהן ולהוכיח אותן, ככה פחות אנחנו מכילים את זה כזיכרון שבונה אותנו היום. וירושלמי אומר את זה גם על זכר השואה. טוען ירושלמי שאת השואה היום, יש יותר מחקרים על השואה, יותר מאז ימי השואה. ואנחנו יודעים יותר על השואה יותר מאי פעם. אבל האם הפכנו את הסיפור הגדול הזה של השואה לזיכרון? האם באמת הצלחנו להפוך את זה למשהו שאנחנו חיים איתו היום ומשפיע על הזהות שלנו היום? ירושלמי טוען שהדבר הזה עדיין חסר. אם אנחנו רוצים לראות דמויות שלקחו את השואה והטמיעו את זה בזיכרון, בזהות שלהם, אפשר לראות דמויות כמו הרב יהודה עמיטל, זיכרונו לברכה, שחי כל החיים בתודעה שהיה שם איזה חילול השם בהיסטוריה, ועכשיו את כל חייו הוא מקדיש לקידוש השם בהיסטוריה. ירושלמי מדבר על כך שאחד מהדברים של השואה שצריכים לעצב את הזיכרון שלנו, את הזהות שלנו, זה שאלת מי הוא יהודי. מהי היהדות? מה הסיפור היהודי ששמו אותו, סימנו אותו למטרה ורצו להשמיד אותו? מהי היהדות? איך אנחנו חיים את הסיפור היהודי? זה שאלה שירושלמי אומר שהעולם המערבי היום, העולם היהודי גם במערב, לא מעסיק את עצמו. אנחנו יודעים יותר, אבל חיים פחות. יותר היסטוריה, פחות מדי זיכרון. לכן הפרויקט הזה שמרטין מקדם כל כך יפה, יוצרים זיכרון. הוא ידבר מן הסתם על כך בחלק שלו, אבל זה כל כך יפה ליצור זיכרון. מה זה ליצור את הזיכרון? היסטוריה אתה לא יכול ליצור. היסטוריה יש עובדות. אתה יכול להוכיח שזה קרה או לא קרה, אם זה קרה בצורה הזאת או לא קרה בצורה הזאת. אבל זיכרון אתה יוצר בתוכך. איך זה מלווה אותך בחיים שלך? איך אתה לוקח את זה איתך? איך זה בונה את הזהות שלך עכשיו? העבר חי בתוכך עכשיו, ואתה יוצר אותו בצורה שאתה בונה, אתה רוצה ליצור ככה את הזהות שלך. אני יודעתי, זה האתגר הגדול שלנו היום, בעקבות מה שראינו. זה האתגר הגדול של לקחת את 10 בטבת. היום הראשון שבו בעצם המאורע הראשון שדיבר על חורבן ירושלים, על היציאה שלנו לגלות, להעביר אותו דרך יום קדיש כללי, דרך 10 בטבת, לבנות איזה סיפור אחד גדול מכל הדברים הללו, ולעצב ככה את הזהות שלנו כזיכרון שמכונן זהות. אני רוצה לחתום את הדברים הללו, בדברים הכל כך יפים, שכותב הרב יונתן זקס כמה וכמה פעמים בדרשות שלו, בספרים שלו, בחיבורים שלו, הוא חוזר על זה כל כך הרבה. אומר הרב יונתן זקס, אינדיבידואליזם היתר של זמננו לא יאריך ימים. אנחנו בעלי חיים חברתיים. איננו יכולים לחיות בלי זהויות, משפחות, קהילות ואחריות משותפת. פירוש הדבר שאיננו יכולים לחיות בלי הסיפורים המחברים אותנו לעבר, לעתיד ולקבוצה גדולה שההיסטוריה שלה והייעוד שלה הם גם ההיסטוריה והייעוד שלנו. התובנה של התורה עוד אינה תקפה. כדי להקים חברה חופשית ולקיימה, צריך כל אחד לספר לילדיו כיצד הושג החופש ומה היה טעמם המר של החיים בלעדיו. להתאימה מלחם העוני ומן המרור. המאבד את הסיפור הזה, סופו שיאבד את חירותו. כך קורה כאשר שוכחים מי אנחנו ולמה. המתנה הגדולה ביותר שבידינו לתת לילדינו, איננה כסף ואיננה קניין, כי אם סיפור. סיפור אמיתי, לא פנטזיה. סיפור המחבר אותם אלינו ואל מורשת עשירה של ערכים נאצלים.
איננו גרגירי אבק הניסיים אנה ואנה על פי כיוונה של האופנה הרוחנית בת הרגע. אנחנו יורשיו של סיפור שהדריך מאות דורות של אבותינו ושינה את העולם המערבי כולו. את אשר נשכח נאבד, המערב שוכח את סיפורו, אסור לנו לשכוח את שלנו. לכן אני אומר לבני קהילתי תמיד בליל הסדר. כשאתם מספרים את הסיפור של יציאת מצרים, ספרו גם את הסיפור שלכם. כיצד עליתם? מאנגליה, מעיראק, מפרס, ממרוקו. כיצד בניתם אתם את הארץ? מאיפה ההורים שלכם הגיעו? ספרו על הקהילות באירופה. תעשו סיפור גדוש ועשיר שיהיה בזיכרון של כולנו, והוא יבנה את זהותנו, אנחנו. ככה בסופו של דבר כולנו יוצרים את הזיכרון שלנו. לוקחים את ההיסטוריה והופכים אותה לסיפור, לזיכרון שמעצב אותנו. תודה רבה לך, הרב דוקטור עידו פכטר. מן הראוי לומר שהרב פכטר הוא מלמד במתן, וזו זכות גדולה עבורנו, הרב פכטר, שאתה שותף לנו וחלק מצוות המרצים במתן. שוב תודה רבה, ואנחנו ברשותכם נעבור לעוד קטע נגינה של פנינה. בבקשה, פנינה. אז אני רוצה לשתף אתכם בזיכרון. זיכרון שלי כתרפיסטית במוזיקה, שעבדתי תקופה ארוכה עם חולי דימנציה ואלצהיימר, בבית מאוד מיוחד, בית ששם הם סיימו את חייהם, אבל נתנו להם כל כך הרבה, באמת, כבוד וכל מה שהיה צריך לאפשר להם לסיים את חייהם בצורה טובה. ואחת מהאנשים שעבדתי איתה באופן קבוע, כמובן עם מוזיקה, כי זה יוצר... באמת, אם יש משהו שמחזיר זיכרון, ומעניין אותי מאוד על הסיפור של יוסף, עם מה שהרב מתאר, אם הייתה שם איזושהי, אם היה שם איזשהו אלמנט מוזיקלי, אז באמת המוזיקה הייתה משהו מאוד מאוד חזק, והבית הזה, ה-Sage Care, זה נקרא הבית של ה... שבו עבדתי בקנדה, היו שם רק יהודים שבאו להתגורר שם, וכל הזמן שרנו להם שירים ככה באמת מעבר, וככה שלום עליכם ועושה שלום במרומה ודברים שזכרו מהילדות, ובאמת מדי פעם ראו איזשהו ניצוץ. ואחת המטופלות שעבדתי איתה, אחת הקשישות שלי, אישה שכבר לא הצליחה להתבטא ולא הצליחה לזהות אף אחד, וככה הייתה מאוד נוקשה גם בגוף וגם בתגובות שלה, וכל פעם היינו מנסים עוד ועוד ושרים לה, ופעם אחת, ממש זה היה לפני יום השואה, והתנגן לי השיר בראש, ובאתי עם השיר שאני הולכת לנגן עוד מעט, שקומץ א' או על א' ב', והתחלתי ככה לזמזם אותו, אפילו לא הכרתי ממש את המילים, וזה היה מדהים. העיניים שלה נפקחו כמו שלא ראיתי אותן מעולם, והשפתיים ממש התחילו לזוז, ובאמת זה היה, זו הייתה חוויה מבחינתי, חוויה רוחנית. הזיכרון הזה של השיר שישב אצלה במעמקי באמת המוח, המוח שזכר, שהביא איתו חוויה, שהביא איתו איזשהו כוח מאוד מאוד חזק, יצא לחיים, ולאט לאט היא ממש הצטרפה אליי, והיא שרה את המילים, ושרנו עוד פעם ועוד פעם, ורציתי לקרוא לאנשי צוות לראות, אבל פחדתי ככה לאבד את הרגע. מי שמכיר יודע שהרגעים האלה כל כך נדירים, ובאמת לא רציתי לאבד אותו, ושרנו את השיר הזה שוב ושוב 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 ושוב, ולאט לאט הגיעו אנשי צוות, וזו הייתה חוויה מבחינתי, זיכרון שיחקק לעד עם השיר הזה. אז אני יודעת שיש לו כל מיני קונוטציות, אבל מבחינתי זה הזיכרון שלי, עד כמה שזיכרון יכול באמת להפוך, להפוך, להפוך אדם ממקום למקום ולהביא חוויה כל כך, כל כך חזקה. Thank you.
תודה רבה לכנרית שלנו, פנינה ויינטרופ. זה הזמן, פנינה, אולי שאנחנו נספר ונאמר שפנינה היא תלמידה בתוכנית מורות להלכה במתן, ומדריכה בכירה בתוכנית בת המצווה לאמהות ובנות של מתן, ואשרינו פנינה, אשרינו שזכינו, ואנו נפגוש אותך עוד בסופו של הערב הזה. מי שיש לו נשמה של יוצר, מוכרח להיות יוצר רעיונות ומחשבות. אי אפשר לו להיסגר בתלמודו שהתחיל לבד, כי שלהבת הנשמה עולה היא מאליה, ואי אפשר לעצור אותה ממהלכה. הרב קוק, אורות הקודש. מרטין הרשקוביץ, ידיד קרוב וחשוב לנו במתן, ושותף לדרך. מרטין עומד בראש מיזם יוצרים זיכרון, וכעת אנו נעבור למצגת שאותה ינחה מרטין, חיבור לנשכחים. מרטין, בבקשה. שלום. אני רוצה לדבר דקה על מה שהרב פכטר אמר, לגבי יש גמרא בראש השנה, שכתוב על למה לא תוקים בשופר של שור, אלא של אופר, אלא של אייל, בגלל, כתוב, בגלל שהשופר מיועד לזיכרון, אז זה נחשב לעבודת פנים. בקודש הקודשים היה אסור כאילו לעשות, להביא, לבוש בגדי זהב, היה צריך להיות בגדי לבן, וכל מה שמזכיר את העוונות שלנו היה אסור בעבודות פנים. אז אנחנו מבינים מהרב, מהשיעור של הרב, למה הזיכרון הוא באמת עבודת פנים, כי זה מתחבר לחלק הכי פנימי שלנו. ואני רוצה עכשיו לפנות לרב דוב זינגר, להקריא השיר שלי כפתיח לפני שאני מתחיל לדבר על הנושא הזה של עבודת הפנים שיש בזיכרון, ובמיוחד בזיכרון השואה, איך שאם זוכרים את השואה, אז זה צריך להתחבר לעצם הזהות שלנו, לעצם מי אנחנו. אז הרב דוב, אני מבקש ממך להקריא את השיר דמעות. שהרב דוב הוא ראש ישיבה של ישיבת מקור חיים, וגם ראש ישיבה של הבית המדרש להתחדשות. אז בכבוד לי, הוא אחד מן הרבנים שלמדתי על הזיכרון ממנו, ואני אשמח אם שהוא יקריא. תודה לך, אמרתי. תודה על כל מה שאתה עושה לנו. ובין השאר גם השירים האלו. נשמות הנרצחים צרורות מתחת לאבק השנים בציפייה. כילד מתחבא מתחת לשמיכה, מחכה להתגלות. זעקות המחאה שלנו אינם מעוררות תרדמתם, אף לא מהומת הצטדגותנו, חרשים ללהט נאומנו, אבל כשאנו לא חושים את שמותיהם, מזילים, זילים דמעת ערגה שטרם ידעו, הם יפקחו את עיניהם, נדהמים, התנערו, לרדת במעוף אל חלומותינו. סליחה על ההתרגשות. אספר קצת איפה השיר הזה פוגש אותך בעשרה בטבת. קודם כל, פוגש אותי בשם שלי. שמי זלמן דוב, אפילו פה כתוב במחשב אני רואה, שהוא שמו של סבי, שלצערי הרב, כמו הרבה בני הדור שלנו, לא זכינו להכיר את הסבא שלנו. אמי, שתזכה לאורך ימים ושנים, שחגגה לאחרונה, יום הולדת 96, היא ניצלה באור שיניה, מתוך 12 אחים ואחיות, להורים ודודים, היא נשארה כמעט לבדה, והגיעה בדרך לא דרך, והקימה
משהו אופטימי, בית אופטימי, מלא שמחה. קשה להבין את זה, קשה לתאר את זה. אבל בין השיטים, בלי שדיברו על זה יתר על המידה, בשמות שלנו, שלי, של אחותי, של בן דודי, בעצם עברה החוט השזור מהדור ההוא, שנגדע בכזו אכזריות, הצליח לעבור דרך השמות, לכן כל כך התרגשתי לקרוא את השיר שלך, בין שאר השירים, מרטין, אבל באמת שקשה לעשות משהו עם השואה, כן, למחות, להצטדק, לנעום, אבל הלחש של השמות, כשאני שומע את השם שלי, כשאני שומע את הבן דוד שלי שקוראים לו בשמי, זלמן דוב גם, כשאני שומע את השם של אחותי, כשאני שומע את זה ולוחש את זה, ולוחש את השמות של כל הדודים, כן, ויזכור, שיש לנו זכות בתוך הנוסח של יזכור, להגיד את השמות של ה... לומר את השמות האלו, הדבר הזה בעצם מעורר אותם לחיים, בעצם אני מרגיש באופן אישי, דיברתי על זה, אמרתי לא פעם, אני מרגיש באופן אישי המשך ישיר של סבא שלי, אני מרגיש, אני לא יודע איך קוראים לזה, גלגול, או צירוף, או המשך, אבל התמונה שלו ניצבת בחדר שלי, ובמובן מסוים, אני, הנוכחות שלו נוכחת בחיים שלי באופן תמידי, והתחושה שלי שהנה, הוא לא דמיין לעצמו, בשום דרך שהיא, כשהוא נכנס לשם, למשרפות, שהנכד שלו יזכה לשבת בארץ ישראל, תחת הגפן, ותחת התאנה, ותקוע, עיר של הנביא, עמוס, ויזכה ללמוד תורה, וללמד תורה, אז במובן מסוים, כמו שאתה כותב פה, כשהם ישמעו את השם, כשאנחנו נוחשים את שמותיהם, ומזילים דמעה, הם יפקחו את עיניהם, והם יהיו נדהמים, הם יהיו נדהמים, הם נדהמים כבר לראות איך בכל אופן הם נוכחים בחיים שלנו, הם חיים, הם חיים באופן, אולי אפשר לומר הממשי ביותר, הם חיים פה איתנו היום. תודה, תודה רב דוב. תודה לך אמרתי, תודה רבה. טוב. אני רוצה להמשיך את הנושא הזה שכדי באמת להתחבר לרגשות ולעשות את העבודת הפנימי של, זיכרון ולחבר את זה לזהות, אז אנחנו צריכים ראשית כל מילים. וזה לפעמים קשה למצוא את המילים, ואני מבקש שסנדרין אלבאום בוכניק תקרא את אחד השירים שלי, בעל יתואר, שמדבר על המאבק שלי למצוא את המילים. תודה. סנדרין. תודה, מרטי. אני רוצה להצטרף קודם כל לדברים באמת של הרב דוב, ולהודות לך גם על, על הליווי והתמיכה. אנחנו כבר נפגשנו. אוי. כן. סנדרין, קרה משהו כאילו לקשר שלנו. סנדרין, זה סנדרין. כן, היא מנהלת של בית ספר פלך על שם רות קורמן בקריית עקרון. אז היא עדיין נמצאת או היא היה חי, אם לא אני אקריא את השיר. בינתיים אני אקריא את השיר. בעל יתואר. השיר הזה מדבר על ב-2003, לפני הנסיעה של אושוויץ, הייתי חלק ממשלחת, וההנחיות של המשלחת היה שלהיות, לצעוד בשקט. אז זה היה השיר שכתבתי כשאמרו לי להיות בשקט כשאני נכנס לאושוויץ. מרתי, אני חזרתי אם אתה רוצה שאתה. חזרת? כן.
כן, נפלתי וחזרתי, אם אתה רוצה שיקרא, אני... לא, לא, תקראי, אני, יהיה כבוד לי. אוקיי, תודה, וזה נפלאות האינטרנט. בפני הבל יתואר, אין מילים כך אומרים, רק שתיקה. אבל חיי נספרו בעשורים של שתיקה, שאי אפשר להמירם בצעדות באתרי זיכרון, או ברשרוש חצץ השביל, או בשריקת הרוח. אפילו דמעות לא יחליפום. לאושוויץ לא אבוא בשתיקה, הרי כשחוזרות המילים הן חוזרות כשהיו, כזרעים פסורים על קרקע קפואה. אבל אם אך חיילי מילים מהחורבה לסרטט בהן את התוואי של הכאב, יפרוץ אז במצולות שטף רגשותיי, מזור דומע לנפש מיוסרת. כשקראתי את השיר הזה, התחברתי לבית שלי, לבית שגדלתי בו. אבא שלי היה ילד בצרפת, בפריז בעיקר, בתקופת השואה, תנו ניתוקים את הסנדרין. טוב. נכון? או, סנדרין, את שומעת אותנו? אני שומעת כל הזמן, שומעת ורואה. בבקשה. כן, תמשיכי. אוקיי. ואיפה איבדתם אותי? רק שאני אדע. איפה שאבא, על אבא. אוקיי. ואביו נשלח לדרנסי. ובכל אופן, אני גדלתי בבית בדיוק כמו השיר הזה, של שתיקה. של שתיקה במובן הזה של התייחסות לשואה. מילה לא נאמרה אף פעם, לא ידעתי שום דבר. לא דיברו, זה לא היה קיים. אבא שלי לא דיבר מעולם, אבא שלי היה בן יחיד, לא דיבר על השואה. ופעם אחת, כשכבר הייתי אדם בוגר, נשואה, אמא לילדים, אמרתי לו, אני חייבת להשמיע לך משהו, איזשהו קטע ששמעתי שמאוד מאוד ריגש אותי. וזה היה הרב קרלי בח שמספר את הסיפור של הגיבן הקדוש, והושבתי אותו, אמרתי לו, תקשיב. וזה הרגע, ממש כמו השיר שנפרץ אז ממצולות שטף רגשותיו, אבא שלי ישב ובכה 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 ובכה. פעם ראשונה בחיים שלי שראיתי את אבא שלי בוכה, ואני אמרתי עצמי, מה עשיתי? איך בכלל יכולתי לקרוא מאבא שלי לבכות, איך אסור לעשות דבר כזה. ומה שכל כך טלטל אותו שם, זה שאבא שלו היה במקור מפייסצנה, והסיפור שם מספר את הסיפור של האדמו"ר מפייסצנה, ופתאום הכל התחבר לו והתלכד לו, והסיפור על ילדים, וזה שהוא היה ילד, והוא ישב ובכה, ואמרתי לו, סליחה, אני כל כך מתנצלת, איך עשיתי לך דבר כזה? הוא אמר לי, לא, להפך, כאילו, פעם ראשונה שאני בוכה, ופעם ראשונה ככה שמשהו יוצא החוצה. אז כשקראתי את השיר הזה, חשבתי על הנקודה הזו של לפתוח את הסכר, ואחר כך, כשאני נסעתי בפעם הראשונה לאושוויץ, והתקשרתי אליו משם, אז זה גם היה רגע של בכי משותף, ושל משהו שהוא חזק והרבה, הרבה מעבר למילים. אז זה המקום של אין מילים, אבל כנראה שיש דברים שהם חזקים יותר אפילו מעבר למילים, המזור הדומע לנפש המיוסרת. אז תודה מרתי על הזכות להיות חלק מהערב הזה. תודה סנדרין. אז לפעמים בבית ששתקו, אין לנו, לא שמענו סיפורים, אין לנו שום מידע, לפעמים מה שיש לנו הוא רק שם. אז אני מבקש להיות שותף שלי ליוצרים זיכרון, הרבנית מיכל נגן, ראשת מדרשת צהלי, רוני, מדרשת רוני ומכינה צהלי, לקרוא את השיר שמות. בבקשה מיכל. אם אני יכול להקדים משהו ולהגיד
לפעמים יש את הטקס העיקרי של יום השואה הזה לכל איש יש שם. אבל כפי שאנחנו יודעים, כשחיים חיים זה לא רק שם אחד. תהליך של החיים זה שאנחנו אוספים כל מיני שמות. וכשחשבתי שיש לי רק את השם של הסבא שלי, מרדכי קליינברט, חשבתי כמה שחסר לי, כמה שמות שלא ידעתי עליהם. אז אני אבקש, אם מיכל נמצאת, שהיא תקרא את השיר של שמות. איננה? ייתכן והיא ירדה. כן. היא הייתה פה וכנראה ירדה. היא הייתה פה וירדה. אז אני אקרא. שמות. שם אבי אמי היה מרדכי קליינברט, אבל אולי כי הוא הבכור, אמו כינתה אותו טטלה. ואביו, אני בטוח, קרא לו מרדכי, כפי שהאבא שאבי קרא לי. אחותו ואחיו קראו לו אולי מוטי, מלבד האחות הקטנה שקרא לו מומו, אפילו לאחר שגדלה. עמיתיו לעבודה ביקב בן הסתם קראו לו קלייני או משהו כזה, אבל ברור שילדיו קראו לו טאטי, וגם אשתו, מלבד מאוחר בלילה, לבד בחדרם, היא פיצה אותו בשמות חיבה עידים. בצליל חושני ורח. ואולי לא, כי השם מרדכי קליינברט לבד נותר, וכך לבד מוצק על לוחות זיכרון וחקוק באבן. כל יתר השמות קיימים רק בזיכרונות שנאטמו, או ברשומים שטרם סרטטו. מרתי, אני הייתי כאן כל הזמן, אבל... המיקרופון שלי היה סגור, אז לא יכולתי לדבר. הייתה חוויה של שתיקה. עכשיו אני רוצה שתגיבי על השיר, ולא רק... אבל אני כל כך שמחה שאתה קראת את השיר הזה, כי קראת אותו באהבה כל כך עמוקה. טוב, תודה. המילים יצאו משפתיך כל כך כל כך מתוקות. תראו, זו הייתה חוויה מעניינת להיות בלי מיקרופון, כי אני בעצם רציתי לספר... את החוויה של מי שעובר טראומה. ומי שמתמודד עם טראומה, אני בחסדי שמיים נולדתי שנים שנים אחרי השואה בארץ ישראל, אבל הייתי ילדה שעברה הרבה טראומות. והתקווה הכי גדולה של אדם שעובר טראומה הוא שהאנשים שלא עברו יזדהו איתנו מבפנים, שהם יוכלו איכשהו... שאנחנו נחווה שהם עושים מאמץ להזדהות ולהבין אותנו. וכשאני קראתי את השיר שלך, אמרתי, התרגשתי כל כך, כי זה בדיוק מה שאתה עושה. יש לך רק קצה חוט. מה אנחנו יכולים להבין מהחיים של, של, של דורות לפנינו? צורת החיים שלהם הייתה שונה, השפה שלהם הייתה שונה, מקום המגורים שלהם היה שונה, וחוויות החיים, גם החיים הטובים, גם לפני הטראומות, היו כל כך שונות. אבל מה שאתה עושה זה שאתה כאילו על כנפי דמיונך רוצה להיכנס לתוך חוויית החיים שלהם ולדמיין אותה. ובעשותך את זה, אתה נותן להם חיים, אתה מפיח בהם חיים. אני כאילו, אילו יכולנו לדובב אותם ולשאול מה אתם רוצים, נראה לי שיותר מכל זה מה שהם היו רוצים, שאנחנו נשמע את האבאלה, את האהובי, נהפוך את מצבות השיש הקפואות למלאות חיים, וזה בדיוק מה שאני מקבלת כשאני קוראת השירים האלה, ומהדמות שלך אמרתי, ומהניסיון ההירואי, לדובב ולתת גם לנוער את החוויה הזאת שהם הם, הם, הם עצמם יוכלו לדמיין וללכת כמה מטרים בנעליים של אבותינו.
זה חסד שאין כדוגמתו. תודה, תודה מיכל. אני מאוד מעריך את המילים שלך, וזה בדיוק מה שאני מנסה לעשות, ואת היית שם בהתחלה שיוצרים זיכרון, ואני מאוד מוכיר את התמיכה שלך לאורך כל הדרך. אז אנחנו נמשיך הלאה לעוד שיר של דמיון. פעם שאלתי את אמא, ספר סיפורים על הסבא. היא אמרה לי משפט אחד. ואני מבקש מהרב שאול וידר, ממדרשת לינדנבאום, שהוא גם כן מלווה את הפרויקט של יוצרים זיכרון, רם במדרשת לינדנבאום, וגם משורר שיקרא את השיר סוכריה ומנטה. בבקשה, הרב שאול. תודה רבה על האפשרות. סוכריות מנטה. כששאלתי את אמא על סבא שלה, היא אמרה, הוא חילק לנכדים סוכריות מנטה, ושתקה. לא עם צבען כתחלת שמיים או לבן, לא את ניחוח חריפות נשימתן, לא את בכיו של התינוק שלא קיבל, רק מנטה, ולי נותר לדמיין. את דודיי, מפצחים בשיניהם, את שארית הממתק, שנואשו למצוץ אטום, בדיוק כמוני, דור אחר דור. אז השאלה ששאלת, איפה זה פוגש אותי, ואני רוצה לומר, בהמשך לדברים שנאמרו לפניי, זה כשלא מספרים, כשיש שתיקה, אז לא רק שלא מעבירים זיכרון, לא רק שאין סיפור, אלא יוצרים שכחה. ואני חושב שהחיבור שלי אליך, גם כן כדור שני, היה ממש מיידי, מכיוון ששנינו בעצם גדלנו עם שתיקה. ואם אני אחזור לשיר, אתה כותב על השתיקה שיש בשיר הזה, אבל יש עוד 5 מילים שהם יצרו זיכרון חי. חילק, יש נתינה, נכדים לנכדים, יש קשר לדורות הבאים. אמא אומרת, היה לי קשר עם סבא, קיבלתי ממנו. וכאילו רומזת לך, אף אתה אמרתי שתהיה סבא, אל תשכח לחלק לדור הנכדים. סוכריות. סוכריות זה סימבול של מתיקות, סוכר. אבל כאן מגיע הדיסוננס של החריפות של המנטה. ואני חושב שאתה חיפשת צבע, אבל הצבע לא משנה. אתה חיפשת ריח, אבל גם הריח לא משנה. אתה חיפשת קולות של אחרים, של בכי, מי קיבל ומי לא קיבל, וגם זה לא משנה. מה שמשנה זה איך הצלחת להרגיש אז ועכשיו, ואיך הצלחת ליצור זיכרון משותף. ואני מקווה שאני יכול לשתף, ואז אני מתחבר לשיר שלי שכתבתי לפני למעלה מעשור בביקור בית הכנסת של סבא שלי, שגם הוא שריד 11 אחים ואחיות. ואני נכנס לבית הכנסת אשכנזי שיכון עולים בקריית שמואל לאחר 30 שנה, ואני הולך למקום של סבא, ואני זוכר, משתמש במילה זיכרון, את ראשית המשחק של קולות רמים של אמירת קדיש בעבירה חסידית, כל השנה, כל שנה, כולם אומרים קדיש. כולם מספרים אבלות של מלחמת עולם שנייה. זה הסיפור שהם סיפור, קדיש. אבל עבורי, ואני משתמש בעצם באותם חושים שאתה השתמשת בשיר שלך, ולכן יכלתי בקלות להתחבר.
קולם עולה באוזניי במתיקות. בסוף התפילה חברים של סבא רמזו בחיוך לעברי לגשת לקבל סוכריה. ולאצבעות האבות שליטפו את פניי היה ריח משובח מסבון וכניסת שבת. אז תודה שנתת את הממתק הזה ביצירה שלך, שעורר אצלנו את הזיכרון ומעורר אותנו ליצור זיכרון. תודה שאול, תודה ששתפת, מאוד מרגש השיר שלך. וזה בדיוק מה שאנחנו מדברים, שהזיכרון צריך להגיע מבפנים, ולא שזה יהיה רק זיכרון השואה יחזור מידע, זה צריך להגיע מבפנים, ותודה ששיתפת. אני רוצה לעבור לשיר הבא, שזה שמות וסיפורים, שלפעמים יש תמונות, יש שמות, יש כל מיני סיפורים, ויש איזשהו בלבול בנושא הזה, ואני אני כתבתי שיר על איך להתמודד עם השיר, ואני מבקש משותפה שלי מדרשת באר, גם באשדוד וגם בירוחם, דיני דויץ', היא מרצה בכללת קיי בבאר שבע, וגם מנחה הכתיבה במדרשת עמית באר, לקרוא את השיר שמות וסיפורים. תודה דיני. תודה, תודה אמרתי על ההזמנה הזאת, ובכלל על כל הפתח שאתה פתחת לנו ביוצרים זיכרון, שהיה פתח קטן שפתח באמת עולם של כתיבות של בנות בבאר ובהרבה מקומות. שמות וסיפורים. לחלק מאיתנו יש רק שמות. שם הוא טוב להקריב את כסים, ולחרות ליד נורה כתומה מהבהבת בקירות בתי כנסת, שזה כמעט כמו להתאבל. לחלק מאיתנו יש סיפורים אלמוניים שנעקרו מהם השמות שלא יעקצו בעת דקלום. כך נגזר עלינו להזכיר שמות ללא סיפורים, ולספר סיפורים ללא זהות. ואני מספרם פעם אחר פעם באי נוחות כמעיד חצי אמת. לפעמים נראה לי רשום שמות בתור א', רשום סיפורים בתור ב', כמו בבחינה בכיתה ג'. אחד חיים ויצמן, ג', הנשיא הראשון של המדינה, ולמתוח קו בין שם לבין הסיפור, כך שלכל שם יהיה סיפור, ולכל סיפור שמות. וכך ביום הזיכרון, אתאבל על בני אדם בשר ודם, ולא צללית ללא עבר, או סיפור ללא ייעוד, ואולי סוף סוף אזיל דמעה. אבל אם אתבלבל בחיבור, אתאבל על בידיון, רוח יציר רוחי, ואחלל את היום, או אולי יודעים המתים, לאסוף דמעות שניגרו על סף שגוי, ולסתם מלוא חופניים ליעדן. מרתי ביקש ככה לדבר קצת על איזה חיבור, מה אומר מבחינתי השיר. אז אותי זה לקח מאוד חזק לחוויה שיש לי עם המשפחה של אבא שלי, המשפחה של אבא של אבא שלי, סבא, כאשר באמת ההורים של סבא, סבא זאב וסבתא חיה פרנקל מהונגריה, אני שמעתי מאבא שלי הרבה סיפורים, וזה באמת דמויות שנספו, ואני מרגישה שיש לי את השם והסיפור, וזה עומד בצורה מאוד מאוד חזקה מול החוויה שכמעט כל הילדים שלהם נספו, ואני אפילו לא יכולה עכשיו לציין מהזיכרון את השמות שלהם, מלבד השם של הבן הגדול אברהם, ואני מרגישה את הכאב הזה, שאני לא יכולה לדמיין ולדעת מי הם היו, וגם אם היה לי שם, אין לי סיפורים. ומהצד השני, אני מרגישה שהסיפורים שכולנו מכירים, המון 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 סיפורים של אורך הזמן אנחנו שומעים, הם בהרגשה שלי מרחפים מעלינו,
ואם היינו יכולים כל סיפור כזה לקשור אותו בחוט לשם מסוים, אז היינו מרגישים שהנה, הצלחנו לתת איזה זיכרון ראוי לעוד דמות ולעוד דמות עם השם והסיפור השם והסיפור שלהם. תודה רבה. תודה. ואנחנו לקראת הסיום, תודה, סטיני, מאוד מרגש מה שאת אומרת. אני רוצה לסיים על הנושא הזה של השיר, של השיר ולמצוא מילים שבסופו של דבר נוכל כולנו, כדור דור ראשון, דור שני, דור שלישי, להתאבל, כי אני לא, אני לצערי, יום הזיכרון לשואה, אני לא מרגיש שהוא יום של אבל. ואני רוצה ש... שנחולל איזשהו שינוי ביום הזה, שזה יהיה יום של אבל. ואני אבקש מחברה שלי, מוזיקאית ואומנית ופרופסור למוזיקה, בת שמגר, דוקטור בת שמגר, לקרוא את השיר ארגו סום, שזה מבוסס על כאילו האמרה המפורסמת של של דקאר, קאג'יטו ארגו סום. תודה, בת, אם את יכולה להקריא את השיר, אשמח. אוקיי, שומעים אותי? כן. אוקיי, אני רק רוצה להקדים ולהגיד שזה השיר הראשון שאמרתי שאני קראתי לפני הרבה שנים כשפגשתי לפעם הראשונה בארוחת שבת או קצת אחרי זה את מורתי ואת אשתו. קראתי את זה באנגלית, אני אקריא ואחרי זה אני אגיד כמה מילים. הקרובים שלי שאיבדנו במלחמה חלפו ונמוגו ממרג חיינו. לא חיים, משוללי טיפת חיות, אבל גם לא מתים, נעלמו או נאבדו במלחמה. אולי פעם, פעמיים הוזכרו שנהרגו, אך זה נאמר בשוויון נפש כזה שאי אפשר להאמין שהנורא אכן נראה. אבל הרוחות האלו נוכחים יותר מהחיים או המתים. אז אני נוסע לאושוויץ להקים אותם לתחייה. למצוא אותם בינות ללאגרים והמשרפות מתוך רעימות הנעליים מתחת לרגבים. רק מה שחי פעם יכול להישמד, ולכן מתוך החריסות אני אוכיח את קיומכם, כמו דקאר מודרני, נרצחת, משמע היית קיים, והמתווה אתאבל. אני רק אגיד כמה מילים מה השיר הזה עושה לי, לאן השיר מביא אותי. נקודת המוצא של השיר היא האמירה המפורסמת של דקאר, שבעצם בשלמותו זה דוביטו, יש לי ספקות. ארגו קוג'יטו, לכן אני חושב, ארגו סום, לכן אני קיים. דקאר בעצם שואל איך הוא ידע, איך הוא יכול להוכיח את קיומו. השיר שאמרתי הופך את האמירה של דקאר לבסיס של מסע פיזי ומטאפורי אל העבר, כדי להוכיח את קיומם של אלה שניספו בשואה, אך בקושי מזכירים אותם. בסופו של דבר, המסע של השיר מוכיח לא רק את קיומם של הנרצחים, אפשר לרצוח רק מי שפעם חי, אלא גם מוכיח את קיומו של הסופר. כאן הזיכרון אינו אקט פסיבי. סוף המסע הוא אכן אבל, אך מדובר באבל משולב עם יצירה, ובעיניי זה מאוד מאוד חשוב. השיר מציע מין עיבוד, אולי זה עיבוד יהודי, של האמירה של דקאר. אני זוכר, לכן אני יוצר, לכן אני קיים. יוצרים זיכרון. זהו. תודה, בת. אז אני סיימתי את החלק שלי, אני רק רוצה להגיד שאני רואה את כולנו דרך היצירה שלנו ודרך היכולת שלנו
לספר כפי שהרב עידו דיבר על הסיפור שיוצא באיתנו, אפשר ליצור את החוויה הזאת, ואפשר לעשות את הזיכרון כעבודת פנים, כאילו כחלק מהזהות שלנו, ואני מאוד שמח שבעשרת טבת שנה זה יום חיבור לנשכחים, יום הקדיש הכללי, שדרך היצירה ודרך השיעור המעלב של הרב עידו והדברים של העמיתים שלי והמוזיקה של פנינה שכל כך ריגשה במוזיקה עצמה, שזה כאילו חודר פנימה, שיכולנו קצת להתחבר לנשכחים ביום עשרה טבת שהבא אלי. תודה לך. תודה רבה. ציבי. תודה רבה לך, מרטי. אנחנו נגיד גם שכשאנחנו נסיים את השידור, מי שירצה יוכל להישאר כאן בזום עם מרטי כדי לשאול ולדבר ולשיח עוד בנושא. אבל רגע לפני שאנחנו מסיימים את הערב הזה, קודם כל אני רוצה להודות לרבנית אושרה קורן, ראש בית המדרש מתן השרון. אני רוצה להודות למר אריה פרידמן, יושב ראש המועצה הדתית, שותפנו ברעננה. למר יעקב ששה, שנמצא איתנו לכל אורך השידור הזה, ותומך בנו מאחורי הקלעים טכנית. ולך, מרטי, אני רוצה להודות מאוד. מרטי, אתה תומך, אתה ידיד, אתה מעודד, אתה בעיקר דוחף אותנו, שנקיים את מה שכתוב בתהילים עין ח', למען ידעו דור אחרון, בנים יוולדו, יקומו ויסבירו לבניהם. אנחנו נבקש מהכנרית המוכשרת שלנו, המכוננת, פנינה ויינטרופ, לחתום את הערב הזה בנגינת והיא שעמדה. פנינה, בבקשה.
תודה רבה לך, פנינה. תודה רבה לכולם. שוב אני רוצה להודות לכל מי שעומד מאחורינו, הרבנית מלכה בינה ממתן, הרבנית אושרה קורן ממתן שרון, מר אריה פרידמן, מתן דתית רעננה, יעקב צ'אצ'ה, תמיכה טכנית, מרטין הרשקוביץ, היוזם והמניע של כל הערב הזה. תודה רבה לכולכם שהגעתם לכאן ובאתם להשתתף כאן איתנו בערב המיוחד הזה, ערב עשרה בטבת, זיכרון לנשכחים, וכל מי שרוצה כעת להישאר לאולפן פתוח עם מרטין הרשקוביץ מוזמן להישאר איתנו, אנחנו משאירים את הזום פתוח. מרטין, הזום נמצא כעת אצלך, ובבקשה, אנחנו פותחים את המיקרופונים, וכל מי שירצה יוכל בבקשה לדבר. אז את הורדת את המיוט של כולם? כן, אני עכשיו עשיתי את זה. יופי. כן, ותכף אנחנו נעשה אותך גם להיות ההוסט עוד רגע, ואז הכל יהיה מסודר, תוכל אתה גם לשלוט בזה לבד. כן. תודה מרטין, תודה מרטין על הערב. תודה, ראשית כל, אני לא הזכרנו את תחלת מספיק, אני חושב שאת תחלת שותף שלנו לכל הנושא הזה,